כאן ג'ני מרימקס, הוד והדר. אנחנו נמצאים בבית פרטי בשכונת רמת הדר היוקרתית שבמערב הוד השרון. הבית שופץ ברמה מאוד גבוהה לפני 5 שנים והוא בנוי ב3 מפלסים. בקומת הכניסה חלל גדול של סלון, מטבח ופינת אוכל עם יציאה לגינה. בקומה העליונה מאסטר הורים מפנק, 3 חדרי ילדים ופינת עבודה. בכל חדר מזגן נפרד ורצפת פרקט מעץ סלון איכותי. הגינה משופעת בעצי פרי עם מטבח חוץ, והדובדבן שבקצפת לאוהבי הבשר, מנגל פחמים ארגנטינאי אסלי פלוס מעשנה. בנוסף, מרתף עם 2 חדרי שינה, שירותים, מקלחת, סלון, פינת אוכל והכנה למטבח. מהמרתף יש יציאה לחצר אנגלית רחבה שמכניסה אור ואוויר לכל החלל ומאפשרת להפוך את המרתף ליחידה. אז לקוחות יקרים, כל מה שנותר זה לחייל 052-2307-943 ולתאם איתי סיור בנכס המדהים הזה. ג'ני בכור, רימקס, הוד והדר.